אוקיי, אז מה קורה חברים? כאן ירין, והיום פסח גיימינג, והפעם פול גייז. אינטרו ומתחילים. אוקיי, הרבה זמן לא שיחקתי במשחק הזה. כן, הרבה זמן. אני פשוט לא כזה מתחיל להתחבר למשחק הזה האחרונה עכשיו. סולו צ'יל. מה? שוז? מה? אוקיי, כן. באמת שעבר הרבה זמן מאז ששיחקתי במשחק הזה. כן, עכשיו 2024 ואני לא מאמין שאני משחק במשחק הזה בכלל. אני בשוק. זה מחבר אותי לשרת. אז יאללה, תחבר אותי. זה ייקח קצת זמן. אז בדנצו רגע. סבבה, סוף סוף. יו. אוקיי. על המתחילים. אך. אוקיי. למה יש כדורי שלג? אפילו לא חורף. עכשיו אביב. מה? איך אני? אוקיי, וואו. לא! אוקיי. לא, מה? סוף סוף. אוקיי. ולמה יש פה מעברר, אני רוצה לדעת. היא מלא! לא! טוב, זה היה מאוד גרוע. סולוס צ'יל. לא ניסיתי את זה אף פעם. אבל אוקיי, לכל דבר יש פעם ראשונה. אוקיי, סליחה על זה, ממש סליחה על זה. נו, רגע, בסדר, נו. יואו, אני יודע איפה אני לא רוצה להיות. איזי, הנה טריק. אח. אוקיי. נו, לא. לא, לא. אה.
יש! מה זה עושה? או, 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 לא! חכו רגע. נורא סלפי שלי מחליטה איך היא רוצה שזה יהיה מצולם. נו. אז אני... הנה. אוי, נו. טופ 50. חכו רגע. זה הולך להיות מה זה קשה. נו. מצטער שלוקח לזה. שמשהו לא בסדר עם הנורת סלפי, אני צריך ליישר אותה. אומייגאד, אומייגאד, זה היה אני לא אוכל לקפוץ, לא אוכל לקפוץ, אני לא אוכל לקפוץ. אני לא אוכל לקפוץ. אוקיי. זה פותר את הבעיה שלי. לקפוץ עכשיו תהיה בעיה. רואים על מה אני מדבר. חרג... סוף סוף. לפחות זה לא הוציא אותי מהמסלול. לא. כן, אני תקוע בבעיה. אוקיי. אני נראה לי מצאתי פתרון. אני לא אין סיכוי, אני מבטר. אין סיכוי, אני מבטר. אוקיי. זה בינתיים יהיה הפתרון היחיד שלנו. למה אני מתנהג כמו איזה... לא יודע מה. נו טוב, סבבה, לשם. יאללה. זה יורד מהבלונים יערין. מה? לא הוגן, מה זה לא... משהו לא בסדר פה. אני הייתי אמור לגעת בזה. איזה בסה. אני גרוע בפול גייז, לא.
זה הולך להיות מאוד קשה. הנה. אני יוצא. למה זה קורה לי? אני עושה סקיפ. וכבר אין לי כוח. אם אתם נהניתם מהסרטון הזה, זה היה די קצר. מה אני אגיד לכם, כי... לא. אני לא טוב בפול גייז. מה אני אגיד לכם, אני באמת לא טוב בפול גייז. לא כמו פורטנייט, שזה אני יודע לשחק. אני כבר הבאתי ווין, אפילו שלא ראית, אני זוכר, אבל אני כן זוכר שהבאתי ווין באיזשהו לייב שעשיתי בתחילת המלחמה, אם אני לא טועה. אז כן, זה הסרטון להיום. אם אתם נהנתם, תנו לייק, תרשמו לערוץ, ונתראה מחר בסרטון הבא. יאללה, ביי. חוזר מהלימודים, לוקח את הנינטנדו, מדליק את המחשב שבחדר, PS5 עם שלט,